הגברת זויה, אישה מקסימה, מטופלת בבעל נכה קשה, התפנתה משלומי. היא בעיקרון מקבלת את הציוד, את כל הציוד שלה באופן קבוע ממשרד הבריאות. לאחר שהתפנתה, הביאו אותה למקום מבטחים. היא בעצם הגברת הזאת אחרי 4.5 שעות עם בעלה. בעלה היה צריך, במחילה מכבודכם, שירותים. להוריד אותה מהכיסא הגלגלים הייתה צריכה מנוף. אין לה מנוף לאן שהיא הגיעה. המנוף נשאר בשלומי. היא פונה למשרד הבריאות, המנוף והמיטה והציוד הרפואי שלי נשאר בבית. אנחנו צריכים את הציוד הרפואי שלנו כאן. היא כמובן פנתה למשרד הבריאות. משרד הבריאות אמרו לה, תשלחי מייל וניתן לך תשובה אחרי 48 שעות. היה שעה 7 בערב. את הסוף אתם כולם מבינים שהיא הצעה נרתמה. עכשיו, כאלו יש לצערנו הרב אלפים. צריך להבין, האחריות היום של כל האנשים המקסימים שהיום טיפלו בהם, בקו ראשון, זה אומר בשטח, כרגע האחריות עוברת ליד שרה. יד שרה מטפלת בכל האנשים, הנכים הקבועים כמובן, שהתפנו מביתם ללא הציוד. אפשר לדבר רגע גם על הנכים שקרו בעקבות המלחמה. אותה ילדה שרצה לכיוון הממ"ד, נפלה, שברה את האגן, עברה ניתוח. היא צריכה עכשיו כיסא גלגלים. מי נותן לה את זה? פנתה לביטוח לאומי. ביטוח לאומי אמור לתת לה דרך סעיף נפגעי איבה. אומר לה, בשמחה רבה, תקבלי את המענק 3,000 עד 5,000 שקל. אבל מה עם כל הציוד הרפואי שאני נותנת, שאתם צריכים לתת? את זה תפנו ליד שרה. בעצם האחריות של כל הנכים הקשים שהתפנו מביתם הקבוע, שהציוד נשאר להם בבית, בעצם הם הגיעו למקום מבטחים, ולא משנה היכן, ללא הציוד. וכאן יד שרה נכנסה לאירוע. צריך לומר, אנחנו פתחנו 3 סניפים חדשים בחודש האחרון, לטובת המפונים בים המלח, שלשם הגיעו הרבה מאוד נכים, בחיפה לטובת חולים שהגיעו לבני ציון, ובמרכז הארץ. הצורך הוא גדול. הצורך הוא גדול מאוד, אפשר לומר. והיום, ברוך השם, אנחנו זוכים לעשות את זה עם 126 סניפים בכל נקודה בארץ, שכולם, למעט שדרות שהפסיקה לתקופה קצרה, ממשיכים לתת את השירות. לשאלתך, לא, אנחנו לא מתוקצבים. יד שרה לא מתוקצבת על ידי המדינה.